אז מה קורה חברים? כאן מר אוריאל בסרטון חדש. חבר'ה, היום אני אסביר לכם איך לקבל את הסקין טאנוס בטורניר שעומד להתקיים מחר ב-21. הטורניר עומד להתקיים ב-8 עד 11 בלילה. הטורניר עומד להתקיים כמו שאתם רואים פה בדו. זה הנקודות שעומדים לקבל. הטורניר בדו כמובן, כל מי שחייבים גם 2FA שזה אומר בוגי דאון. צחקו את הטורניר הזה עם דו, עם הדו שלכם או החבר שלכם. איך תוכלו לקבל את הסקין? אוקיי, ככה. אתם תוכלו לקבל את הסקין אם אתם תגיעו לטופ 3775. שם תוכלו לקבל את הסקין. ואם אתם תגיעו לטופ 8, כאילו 8, אם תעשו 8 נקודות, אתם תצליחו לקבל את הספרי שלו, מקבלים ממנו ספרי. וזהו חבר'ה, אשמח אם תיתנו לייק וסאב חבר'ה, אני משתדל להשקיע לכם באמת. תודה רבה לכל מי ששם סאב ולייק, באמת זה עוזר לי המון. ועד אז נתראה בסרטון הבא, ועד אז יאללה ביי.